אוקיי, בוא נעשה סיכום. סיכום מה שלמדנו היום. אז מה הוא מלמד אותנו היום? היום הוא בא להתעסק קצת בסערות דיקנה. אז הוא אומר, תראה, אני רוצה ללמד אותך מה קורה בסערות, אבל כבר למדנו את הכלל. מה שקורה בפנים, כך מתנהגים גם בסערות. אבל יש גם כמה שינויים. אז קודם כל, יש שינוי מהותי באחד העניינים שנקרא דעת. מה זה דעת? מה התפקיד של דעת? לזווג בראש בין חוכמה לבינה. דעת המזווג. אבל אין זיווג בין חוכמה ובינה בראש דאריך, אז אין לו דעת. למה אין לו זיווג בין חוכמה ובינה בראש דאריך? יצא החוצה. מי? הדעת מי? הבינה. קודם כל הבינה. בגלל שאין בינה בראש של אריך, למה יצא? בגלל התיקונים. אז אין בינה בראש. אם אין בינה בראש, היא יצאה לבחינת גרון, אז גם אין דעת. אז הוא אומר, אם ככה, למה אין בינה בראש? כי אני לא יכול לעשות זיווג על בינה. בינה יצאה לחוץ מהראש, אז אין דעת, כי דעת זה דעת המזווג. אז אין לי מה לעשות עם הדעת בראש. יצא מהראש, לא כמובן מישהו בא ומשך אותה בכוח מהראש. מה הכוונה יצא מהראש? יצא משימוש בראש הפנים. אלא אני יצא לסערות. זאת אומרת, אם רוצים לעשות זיווג על דעת, אז הדיגנה הזאת יצאה לבחינת הדעת של הראש, יצאה משימוש בראש, ויצאה להיות משומשת בסערות דיגנה. עכשיו צריכים לראות איך היא באה פה לשימוש. אז קודם כל למדנו, אין יותר, עד גמר תיקון, אין דעת בראש דאריך, יש דעת רק בסערות דיקנה. עכשיו אנחנו באים ורוצים לראות איך משתמשים בדעת הזאת של סערות דיקנה. עד לפה ברור? אוקיי. אז דבר ראשון מה למדנו? דעת יצאה מהראש. אוקיי, הלאה. דבר שני, בואו נתחיל לבדוק מה קרה בראש דאריך, וכנגד זה נראה מה קורה בסערות. אז יש לנו שתי הבחנות. הבחנה ראשונה של פנימיות, דרך אנפין, הבחנה שנייה של סערות, דרך אנפין. אז מבחינת פנימיות היה לנו ככה. היה לנו מבחינת הראש, היה לנו גלגלתה שהתחלקה. גלגלתה מצד הבינה. שהתחלקה לגלגלתה נכון, מוחד דאווירה. וחוץ מזה היה מוח סתימה. אז הוא אומר, פה בסערות הייתה חלוקה. עכשיו ביניהם יש קרומה דאווירה. השפעת קרומה דאווירה. למה אני אומר השפעת? כי באמת קרומה דאווירה נמצא למעלה מגלגלת, אבל היא מתחילה להשפיע, היא קרומה דאווירה שלתי. מתחילה להשפיע רק מפה ולמעלה. בקטנות. אז הבנו איך נראה הפרצוף הפנימי. עכשיו מעניין אותנו הסערות. למה מעניין אותנו הסערות? כי גם בסערות קורה מה שקורה בפרצוף הפנימי. אז בסערות יש לנו, כנגד הגלגלתה, יש לנו סערות רשע. וכנגדם יש מסך. זה נקרא מסך. שבפעתה
הראש, כמו המסר בפאות. בין מי הוא מבדיל, בין מי למי, בין שערות רשע ל... ושערות דקנה. זה במצב הכתוב. עכשיו הוא אומר לי רגע, אנחנו אמרנו שהדעת עברה לשערות דקנה, אז מה יהיה בגדלות? זה אומר, בגדלות, שערות רשע מתחלקות לגלגלתה מבחינת מהם, ולמוחה דאווירה בבחינת למה. שערות דקנה הם מבחינת צד. ועכשיו מה שנעשה זה במקום שהמסך הזה הוא פה, אז הוא עולה לפה. המסך הזה עולה לפה. ורק המם, כמו הגלגלתה, הוא נשאר בחסדים מכוסים. אבל המוחה דאווירה הוא כבר יכול לקבל חוכמה, כי בחסדים מגולים. מאותו דבר פה. השערות דקנה עכשיו יכולים לקבל אור ממעלה למטה בגדלות. כי מה זה גדלות? שאת הדעת שהייתה להם, הם יכולים לעלות ולזווג לחוכמה ובינה. אבל הם יכולים לזווג לחוכמה ובינה רק בבחינת הלמד אצלם. מי זה הלמד של שערות רשע? אנחנו נראה. אבל לא נוכל לקבל אפילו בשערות אור שלם. למה? כי תהיה שבירה. יש תיקון. אז מצד אחד הוא אומר לנו שכל האור, כל מה שקורה בפנימיות, אי אפשר לעשות פה דעת, יצא לחוץ. אחר כך כל מה שיש בפנימיות קורה בחיצוניות. בשערות. מה בפנימיות? חילקנו בין גלגלתה למוחה, סתימה. בבחינת מם, למה, צדי. אז כנגדם, כנגד הפנימי יש גם את החיצון. כן, גל. קודם כל, איפה, בקטנות, איפה המוחה דאווירה? אין מוחה דאווירה בקטנות. מאיפה היא מגיעה בגדלות? בחלוקה של ה... בינה לגרדה בינה וזדה בינה. וכשהרב אומר שדעת יצא לשערות דקנה, זה אומר שדעת הפך להיות שערות דקנה? כאילו זה... לא. זה אומר שבשערות דקנה יש דעת. איפה רואים את זה כאן? ומה קורה עם הבינה שיצא לגרון? מה התפקיד שלה? כי התחלנו לדבר מזה ואז עברנו לזה ואני לא רואה את החיבור בין השניים. הוא עוד לא דיבר מה התפקיד שלה, הוא רק אמר מה שלילת התפקיד שלה. שלילת התפקיד שלה אי אפשר לקבל חוכמה יותר למעלה, לכן הדעת יוצאת. מה התפקיד שלה? למדנו בשורים הקודמים שהגרון הוא יעלה למעלה לבקש חוכמה, אז הוא יבקש רק מבחינת לבית בית נתיבות החוכמה. אבל איך הוא יבקש? דרך שערות דקנה. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה, היות ובינה יצא לבחינת גרון, על כן אין דעת בראש דאריך ויצא לבחינת השערות זקן. ונקראת ראשי קיטפין דאריך. או קיטפין דאריך, לא ראשי, בלי ראשי, קיטפין דאריך. נקודה הבאה. היות ואין בינה בראש, אז אין גם דעת בראש. אם כך, כיצד יהיה זיווג כדי לקבל חוכמה? תשובה,
הדעת תשמש בסערות דיקנה. נקודה הבאה. סערות דיקנה הם הרי בבק. ודעת המזווק צריך לשמש בגר. אם כך, מה הועיל שהוצאנו אותה מחוסר שימוש לחוסר שימוש? ששניהם בחינת זווק ואחוריים. נקודה הבאה. בסערות דקנה, במצב הגדלות, יכולה לעלות לראש, לגרום לזיווג דחוכמה, אולם, איך אמרתי? אולם רק מבחינת למד דצלם, דהיינו במוחין דסאג, ולא בבחינת מן דצלם שהוא מוחין דאב. נקודה הבאה. כנגד מה שקורה בפנימיות המדרגה, כך קורה גם בסערות. כפי שהבינה דראש, דהיינו האוזן, התחלקו לגלגלתא ועיניים ומוחא דאווירא, כך גם בסערות רשע יש בחינת כנגד גלגלתא ומוחא דאווירא, דהיינו כנגד מן ולמד דצלם. כנגד מה שקורה, כן. כפי שהבינה דראש, דהיינו האוזן, התחלקו לגלגלתא ומוחא דאווירא. כך גם בסערות, בסערות רשע. יש בחינת גלגלתא ומוחא דאווירא, שהם כנגד מם למד דצלם. נקודה הבאה. סערות דיקנה מקבלות הערת חוכמה רק בגדלות, רק מצד למד דצלם. היות ומם דצלם כפי הפנימיות עזוקה ומתוקנת גם בהגבהת ראשי ירחים. נקודה הבאה, מסקנה, רק דרך סערות דיקנה נוכל לקבל את האור ולא דרך פנימיות. אז לכאן היום, תודה רבה.